נתב"ג כמעט לא פעיל, רובנו כבר לא מבינים אם מותר לטוס ולאן, אבל החל מהיום שינויים בעיקר בכניסה לישראל. מהיום בנתב"ג יהיו שני אזורים, אדום וירוק. אם אתם נוסעים נכנסים ממדינות אדומות, תגיעו לאזור מוגדר בשרוול ספציפי, בו תעברו תשאול, הצגת מסמכים וגם עמדות של מגן דוד אדום ופיקוד העורף. חוצה את האולם, הוא לא מתערבב למטה עם אנשים, הוא ממשיך למזוודה. תצטרכו להוכיח שאתם הולכים לבידוד ולאן בדיוק. אם לא, יהיה לכם שעתיים בלבד להגיע למלונית קורונה, אליה תופנו. המטוסים שמגיעים ממדינות ירוקות מופנים לשרוול C. אלה שמגיעים ממדינות אדומות לשרוול B, אנחנו משתדלים לסיים שם את כל התהליך, ומכאן, מהשרוול ישירות למלקחת המזוודה. מפה, כולל המלונית, זה באחריות פיקוד העורף. נוסע שהגיע בטיסת המשך, קונקשן, שהתחילה במדינה אדומה והמשיך למדינה ירוקה, יצטרך להצהיר על כך בנמל, ויבדק כנוסע שהגיע ממדינה אדומה. מי שבא במסלול האדום, אנחנו בודקים שאכן יש לו מקום לבידוד ושהוא יודע שהוא זקוק לבידוד, ומי שבא במסלול הירוק אנחנו רק מוודאים שבאמת הוא בא ממדינה ירוקה ולא רק בטיסה ממדינה ירוקה. כך שאלה האחריות שלנו, וכמובן כל זר צריך להראות את האישור הספציפי שבגינו אושר לו להיכנס למדינת ישראל. ומי שלא מצליח להראות את זה, אז בדרך כלל חוזר חזרה למדינה. הרעיון הוא להפריד ככל שניתן את מי שמגיעים ממדינות אדומות לירוקות. אבל היום אישרה שוב ועדת הכלכלה של הכנסת את אותן תקנות העוסקות בהגבלות על פעילות נמל התעופה וטיסות בתקופת הסגר. אין ספק שההנחיות שהיו עד כה גרמו לירידה במחירת כרטיסי הטיסה, מטוסים יצאו ריקים על מנת להחזיר ישראלים, והייתה פגיעה לא קטנה בתעשייה הזאת. הישיבה היום התקיימה בהמשך לדיון אתמול, בו קרא יושב ראש מרגי לממשלה לתת כבר אופק לחברות התעופה לפתוח את השמיים, והבהיר כי לא יאפשר הארכת התקנות ללא מתווה ברור לפתיחת השמיים. אבל התקנות אושרו היום. מי בעד אישור התקנות? מי נגד? אין נמנעים, התקנות אושרו. התקנות שהוגשו מתוקף חוק הקורונה הגדול נכנסו לתוקף כבר לפני 10 ימים, כאשר התיקון המרכזי בהן עוסק באכיפת האיסור לטוס בתקופת הסגר שהוטל על כל מי שקנה כרטיס אחרי 25 בספטמבר. הן תקפות לפחות עד יום רביעי בחצות. מה יהיה הלאה? קשה לדעת. אי הוודאות גורם נזק כבד לחברות התעופה וכמובן גם לנוסעים שפשוט לא יודעים כבר כיצד לנהוג.